תראו מה זה, בסך הכל אני רוצה להחליף נורה בחדר שינה. נשמע פשוט, נכון? אבל מה? היום אתה צריך לחשוב, זו תאורה שמתאימה לחדר שינה. אולי לסלון, משתלב עם הבית החכם, חסכוני, ירוק. רגע, יש לי תלת פאזי בכלל? טוב, נהיה לי חושך, אני הולך לפגוש מומחה לתאורה שיעשה לי קצת סדר בכל הבלגן הזה. סובב, היום זה לא כמו פעם. פעם היה מתג ונורה, היום זה קצת שונה. מה הדבר הראשון שחשוב לדעת כשאתה הולך לקנות גוף תאורה? כשאתה ניגש אל הלקוח, אתה חייב לברר מיהו, מה הטעם שלו, לעשות איתו היכרות ראשונית. כשאתה רוצה לדעת איזה גוף תאורה להתאים לאיזה חלל, אתה בודק מה התכלית של החלל הזה. זוג צעיר, התאורה בסלון אצלו היא שונה מאשר זוג מבוגר ללא ילדים. היום זוגות צעירים אוהבים כל מיני דברים מודרניים, גופים הייטקים קצת. יש עדיין את האוכלוסייה שיעדיפו את הקלאסי, השנדלירים הגדולים והכבדים. איך מתאימים גוף תאורה לחלל הבית, לדוגמה לסלון? בסלון רצוי שיהיה לנו גוף תאורה מרכזי שייתן מספיק אור שיאפשר לנו לארח בצורה טובה. אור בדרך כלל הלוגני שניתן גם לעמעום. אני בן אדם שמאוד אוהב לבשל, אז התאורה במטבח היא שונה מחללים אחרים? במטבח כדאי שיהיו שני מקורות אור. מקור אחד מרכזי להתמצאות, אור טוב, לבן, ומקור אור נוסף שיהיה ממוקד על משטח העבודה. מה לגבי חדרים נוספים בבית, כמו חדר עבודה או חדר ילדים? בחדר עבודה כדאי שיהיה אור פלורסנטי, חסכוני, שלא מחמם יותר מדי, מאפשר קריאה ועבודה בצורה נוחה ואחידה. מה עם הצבעים של הפלורסנט? אני לדוגמה מאוד אוהב אור חם. יש סוגים שונים של גוון אור, ומעבר לזה נוח לשים למשל אור לבן בשילוב עם ורדרד באזור של עבודה, על מנת שלא ייווצר לחץ על העיניים כשעובדים. היום הכל הולך לכיוון ירוק, התחשבות בסביבה. מה ההבדלים בעצם בין הנורות הישנות שהיו לנורות החדשות? התאורה הפלורסנטית, או מה שיש היום, T5, PL, PLL, נורות בצורות שונות של צינור או של ספירלה, הן המקובלות, הן חסכוניות יותר, הן מתחממות פחות, הן מזיקות פחות לסביבה. יש גם תאורה שאנחנו משתמשים בה רק ליופי? יש תאורה עיצובית עם אלמנטים מיוחדים כמו פס לד, זו תאורה נסתרת שמשולבת בעיצובים בעץ ובגבס. יש לנו תאורה דקורטיבית לגינה, אלה דוקרנים עם לדים צבעוניים בפנים שמאירים רק את האלמנט. אם אני עובר דירה, איך אני אדע לבחור את התאורה לכל החללים בבית שלי? אין צורך לשבור את הראש. יש היום יועצי תאורה. יועץ תאורה מגיע אל הבית, בוחן את החללים השונים ואת התפקודים שאתה מייעד להם, ועוזר לך לבחור את התאורה המתאימה לכל חדר וחדר. סובב, תודה רבה. למדתי הרבה. ניפגש בקרוב.